אחר צהריים טובים. אני אסף פנוביץ'. קצת על עצמי, אני במקור פיזיקאי, את הראשון שלי פעם בפיזיקה, במקום האוניברסיטה. אני עתודאי, עשיתי את התואר לפני הצבא. אחרי זה הצבא קלקל אותי והפך אותי למהנדס עם השנים. עסקתי באופטיקה ובדברים האלה. וחזרתי בעצם פה להנדסה, ועשיתי את התואר השני, עכשיו אני מתקדמים בתואר השלישי, פגשתי את טלי פה, זה הדבר הכי חשוב, ומחקר מהצד. אז המבנה של ההרצאה, איך שאני ראית אותו בראש, יהיה קצת לדבר על הצד המדעי, קצת כמו הפורומים שהיו לנו במהלך השנה, לדבר על המדע. ואחרי זה, כמו שאנחנו עכשיו תיאמרו, ניסיתי להבין איפה זה מתחבא בהלכה, איפה הקונספט שאני אציג פה, אפשר למצוא אותו בהלכה. נדבר קצת על מערכות הדמיה, על סופר רזולוציה, שזה המחקר שלי, וכמה מקרים מדיני חזקות. נעשה טיפה סדר לאנשים, מה זה מערכת הדמיה? כשאנחנו מדברים על מערכות הדמיה, אז יש לנו איזשהו אובייקט שאנחנו רוצים לצלם אותו, יש לנו איזושהי עדשה, שהיא תעביר לנו את האור מנקודה לנקודה, ויש לנו תמונה שבסופו של דבר אני אשים פה איזשהו גלאי שיגלה את האור הזה ויהפוך אותו למשהו חשמלי. אז יש לי איזשהו אובייקט שאני מצלם, קרניים שבעצם מתחזרות מהאובייקט, חלק עובר דרך העדשה, והיא תיווצר לי תמונה, וכולנו יכולים למשל נוכל לצלם את האדם. הבעיה היא נובעת מההבדל במערכת אידיאלית ומערכת לא אידיאלית. במערכת אידיאלית אני הייתי מצפה שאם אני מצלם איזושהי נקודת אור ממש ממש קטנה, נקודה ממש גודל אפס, אז גם בתמונה שלי אני רוצה שהנקודה הזאת תהיה בעצם נקודה בגודל אפס, ואז הייתי יכול לראות רזולוציה טובה כרצוני. הבעיה שלנו היא, וזה קצת גרעיני, אני אסביר את זה מתי שהוא במהלך השנה, זה שהעדשות שלנו יש להן גודל סופי. כן? זאת אומרת, זה משהו שאנחנו נוטים לשכוח אותו, אבל אם יש לי פה את הנקודה הזאת, הנקודה מפיצה לי קרניים של אור לכל הזוויות, משהו עולה, משהו קטן, והעדשה שאני שם כדי להסתכל על הנקודה הזאת, בעצם יש לה איזשהו גודל סופי. עכשיו, זה לא משנה מה יהיה הגודל של העדשה, כי אני יכול לקחת את שעדשה גדולה, אני אוקיי, גם לה יש גודל סופי, ולא משנה מה יהיה הגודל של העדשה שאני אקח, אז יש איזשהו גודל סופי לעדשה הזאת, ולכן הקונוס קרניים שאני מצליח לקלוט הוא חלקי, אני אף פעם לא מצליח לקלוט את כל האור שיוצא לי מהאובייקט. הדבר הזה הוא בעצם מגדיל איזשהו מפתח נומרי, לא חשוב מאוד לסכום, איזושהי נוסחה שמגדירה לי... אתה לא משתמש במסכום. אני לא, כן, אני השתדלתי. מפתח נומרי. זה המפתח הנומרי, בעצם המפתח הזוויתי שהעדשה יכולה לקלוט. וזה בעצם כמות המידע שהעדשה יכולה לקבל, היא לא יכולה לקבל יותר מידע מזה. ומה שזה יוצר, זה יוצר מצב שהנקודה הקטנה והיפה שלי, שרציתי שהיא תהיה נקודה קטנה ויפה בצד השני, הופכת להיות איזשהו כתם, היא כבר לא נקודה, יש לה איזשהו גודל מסוים. הצורה של הכתם הזאת היא הפונקציה היפה הזאת, שיש לה שם מפחיד, זה פונקציה וסל, שהיא נראית פשוט כמו טבעות, היא טבעת מרכזית ועוד טבעת מסביבה, זה כאילו פרופיל עוצמה הצד מימדי שלה. והדבר החשוב מבחינתנו פה זה הגודל שלה, אנחנו מדברים על מה הגודל של המרכז של הכתם, ולמה מקובל לדבר על זה? בגלל שמה קורה כשיש לי יותר מנקודה אחת. דיברנו קודם על נקודה אחת, אז נקודה אחת הופכת להיות כתם, בהינתן זה שאני יודע שיש לי רק נקודה אחת, אז מה אכפת לי שאני אתן כתם, אני יודע עדיין שזה נקודה אחת. הבעיה היא מה קורה אם יש לי שתיים. כן, תמונה מאוד מסובכת של רק שתי נקודות אחת ליד השנייה. אז אם הנקודות יחסית רחוקות אחת מהשנייה, אז גם אחרי שכל אחת מהן הופכה להיות הצורת כתם, אז זה עדיין בסדר, כי אני יכול להגיד, אוקיי, יש לי פה שתיים. אבל אם הנקודות האלה קרובות מדי זו לזו, אני מקבל משהו כזה, ופה כבר יהיה לי מאוד קשה להגיד אם זה נקודה אחת או שתיים. זה, הסיפור הזה התחיל בעצם מעולם המיקרוסקופיה, אני ארחיב על זה שבוע הבא קצת יותר, ביותר תחום העיסוק שלה, בעצם כשמנסים להבחין בדברים קטנים, אז יש לי איזושהי מגבלה על כמה קטן אני יכול להסתכל. בעצם מה הדבר הכי קטן שאני יכול להפריד, מה הפרטים הכי קטנים שאני יכול להפריד ולהגיד שזה היו שני פרטים שונים ולא פרט אחד. והדבר הזה בעצם תלוי בסך הכל שני פרמטרים, שזה אורך הגל שבו אני מסתכל, אם אני מסתכל באורך הגל באור הנראה, או באורך הגל בתחום הנראה, או אורך הסגול, או יותר, או יותר כזה. בדרך כלל אנחנו מדברים על אזור תחום הנראה, המיקרוסקופיה.
וזה תלוי בגודל העדשה, זה המפתח הנומרי שדיברנו. אז אם נעשה איזשהו מספר אצבע, זה המסחר האחרונה שלי, נגיד שיש לי עדשה שמסתכלת פה על האובייקט, אז נגיד שאני, בעצם הקונוס קרנן, ככל שאני אתקרב לאובייקט, הקונוס קרנן שאני יכול לתפוס יהיה בעצם גדול יותר, שאיפה שאתם יכולים להיות כמה שיותר צמוד, אבל נניח שאני באמת צמוד, הכי צמוד, אפס שאני יכול להיות, אז הזווית הזאת היא 90 מעלות, כי אני לא יכול לקלוט זווית שהיא יותר גדולה מהגודל שלי פה, האור שהולך אחורה לא ייכנס לעדשה, אז אם עושים פה קצת חשבונות של המספרים, מקבלים שהגודל המרחבי, המינימלי שאני יכול לראות, זה באזור 200 מילומטר או 215 חלקי מיליארד של המטר, וזה המספרים האופייניים של מיקרוסקופים שלא עושים שיטות קטנות שאתה ידבר עליהם שבוע הבא, זה הרזולוציה שאנחנו יכולים לראות. עכשיו זו הדוגמה הקיצונית, זה באמת כאילו הדבר הכי טוב שיש בלי לעשות שיטות אחרות, אבל מה שחשוב לנו פה להבין שיש לנו איזושהי מגבלה אינרנטית ולכל מערכת אופטית בסופו של דבר המפתח קובע לי מה הרזולוציה שאני יכול לראות. וגם כאן יש לנו מגבלות מנדסיות, אז אני רוצה עדשה עם נומרת הלטר של גבוה, אבל עדשות כאלה יקרות, כי הן מאוד מאוד איכותיות, ולכן זה עולה הרבה כסף. וגם המרחק עבודה שלהם מאוד קצר, כמו כאילו אני מאוד רוצה להתקרב, זה מאוד לא נוח. עכשיו יש דוגמה ביולוגית שאתה רוצה ממש להגיע למגע איתה, אתה מעדיף שיהיה לך שם כמה מילימטר מרחקות, או שנוכל לעבוד שם. וגם אם עשינו את שני הדברים האלה, שילמנו מלא כסף וגם הסכמנו להיצמד ממש לאובייקט שאנחנו מסתכלים עליו, עדיין יש לנו איזושהי מגבלה תיאורטית בגלל שהזווית הזאת לא יכולה להיות יותר משנה. עד כאן זה בעצם המגבלות ההנדסיות של מה זה המגבלה הזאת, מגבלה הזאת נקראת מגבלת התקיפה, היא נובעת מהצורה של העדשה. ובעולם ההנדסי, נקרא לזה החוץ אקדמי הקלאסי, זה מגבלה שאנחנו לומדים לחיות איתה. אני בתור מישהו שיצאנו לתכנן עדשות, השאיפה שלך היא להצליח להשיג עדשה שתהיה מגובלת עקיפה, כן? בכל העולם הזה דיברנו על מגבלה שמגבלה ממש פיזיקלית, זה הפיזיקה של האור, הגלים של האור עוברים איזושהי עקיפה בגלל המפתח, וזה מה שמגביל אותנו. כשאתה בא לייצר את העדשה הזאת, יש לך המון מגבלות של מגבלות הנדסה, אתה צריך לייצר עדשה שתהיה בצורה מסוימת, בחומר שיהיה מספיק טוב, כל מיני תכונות שהן תכונות שהמהנדס אופטיקה שבא לבנות העדשה צריך לקרוא, שזה אתגר מטורף כשלעצמו. יצא לי להתעסק בזה פשוט מהצד האפליקטיבי יותר, החלום שלך זה להגיע להיות מגובל עקיפה. אם תגיע לשם אתה במצב טוב, אבל אני אומר, פה נניח עשינו את כל זה, והכל נפלא והכל מושלם, זה עדיין, זה מה שמגביל אותו. וכאן אנחנו מגיעים לתחום מחקר שאני מתעסק בו, שזה סופר רזולוציה, שהרעיון בסופר רזולוציה הוא בעצם לחפש שיטות שבהן אנחנו נוכל לשפר את הרזולוציה המרחבית הזאת, שאני רוצה לראות את התמונה טוב, מעבר למגבלת עקיפה. ואיך אני עושה את הדבר הזה, אז בשביל לעשות את זה צריך רגע לצאת מהקופסה ולהבין שמערכת הצפית או מערכת הדמיה שהצגנו היא לא רק בעצם מסתכלת על נקודה ומעבירה אותה בנקודה אחרת, שזו החשיבה מאוד קלאסית של מה עושה מערכת הדמיה, אלא להבין שבבעיה הזאת יש עוד צירים, עוד ממדים, עוד ממדים של הבעיה. למשל יש לנו את העניין של ציר הזמן שעליו אני מדבר בהמשך. כשאני מסתכל על הסיטואציה, אני מצלם פה את הכיתה, רוב הזמן לא קורה כלום. אני מצלם פה, אני מצלם על וידאו ומצלם את 50-100 פעמים בשנייה, ובין פריים לפריים לא קורה כלום, או כמעט לא קורה כלום, וזה בעצם מידע שמבוזבז לי, אני מבזבז המון נפח אינפורמציה בשביל להעביר דברים לא מעניינים. אותו דבר אפשר לעשות למשל עם ציר הצבע, אני יכול לצלם אובייקטים שאין להם צבע, ואז אם אני מצלם מצלמה שמצלמת בכמה רופא גל, אני יכול לוותר אולי חלק בשביל להרוויח משהו אחר, או כיתוב, או סדר ליה, כל מיני תוכנות שאפשר להתאם שאנחנו נציג ציר הזמן, איך אפשר להשתמש בציר הזמן, שזה בעצם להרוויח רזולוציה מרחבית. אז סוף הרזולוציה, חשבון ציר הזמן זה נשמע היום בנורא בעברית, אני מבין זה נשמע אחר, זה התוצר, time multiplexing, סוף הרזולושן, השיטה תמיד נקראת על הציר שבו אתה משלם. time multiplexing, אתה אומר שאתה משלם בציר הזמן, ואחרי זה time multiplexing. אנחנו מניחים שהאובייקט לא משתנה, איזשהו אובייקט סטטי, סטטי ביחס לזמן הצילום, ובשביל להסביר מה בעצם קורה פה, אנחנו נעשה את זה עם שתי דוגמאות די פשוטות. אחת נקראת אפקט מוארה, ואחת נקראת אפקט מוארה. אפקט מוארה זה מוארה בצרפתית, וזה לא מוארה על שם בן אדם, זה מוארה על שם משהו שהיה בתעשיית הדדים. פשוט תמיד בהוצגות באנגלית כותבים את זה עם אם גדולה, וזה לא נכון, כי זה לא בן אדם. מה אומר אפקט מוארה? זה אפקט שאני מאמין שרוב האנשים יצאו להם להתקל בו, פשוט אנחנו נסביר אותו, ואחרי זה שקף של הדגמה האמיתית בחיי הלאומית. נניח שיש לי את הדבר הזה, זה שריד, מחזורי, איזשהו תדר. איזשהו פה אור, חושך, אור, חושך, אור, חושך. ואני רוצה לצלם אותו במערכת התצפית שלי, במערכת ההדמיה שלי, אני רוצה להסתכל עליו.
אבל הדבר הזה הוא יותר צפוף מהתדר עקיפה שלכם. אני מניח שהמרחק בין פס לפס הוא קטן יותר מהמרחק שאני יכול להפריד, ולכן כשאני אנסה לראות את הדבר הזה במערכת, אני אראה משהו כזה. אפור כזה מלכלך, ולא יהיה לי דיסק. זה שיש איזשהו אינטוסים. כן, זה יהיה אפקט מאוד. איך אני בכל זאת יכול לראות את זה? אז האפקט, הרעיון מציע, אני אקח תדר אחר, אבל זה התדר שאני יודע מה הוא, תדר שהבאתי מהבית, מדעתי אותו במערכת אחרת לגמרי, אני יודע, אני הצלתי אותו, אני יודע בדיוק מה התדר של השריג הזה, ואני שם אותו על השריג השני, שאותו אני מעוניין למדוד. כשאני שם אותם אחד על השני, אני מקווה את התופעה הזאת, שזו התופעה שמגיעים באולפני טלוויזיה, אבל הם פסים והנחסות ודברים כאלה, ואם בחרתי את העסק בצורה נכונה, אז אני אקבל איזשהם תדרים נמוכים בציר הזה, מרחק גדול יחסית בין הפסים, וכשאת זה אני אעביר דרך המערכת האופטית שלי, אז אני אוכל לקבל את התדר הנמוך. התדר הגבוה אני לא אקבל, אבל את התדר הנמוך הזה אני יכול לקבל, ואת זה אני יכול למדוד. ואם אני יכול למדוד אותה, אני יכול, על ידי זה שאני יודע מה התדר שאני שמתי, לחשב אחורה מה היה התדר שעליו הסתכלתי. וזה בעצם שיטה לנצח את העקיפה. אני לא באמת מצלם את התדר הגבוה, אני מצלם איזושהי אינטראקציה בינו לבין תדר שהבאתי מהבית. על ידי איזשהו מידע, אף היום, מידע שאני שבאתי מהבית, אני יכול פתאום לראות משהו שהוא מעבר למגבלות של המערכת. אבל, מה היה קורה אם מלכתחילה, השריג הראשון שעליו הספיק להסתכל, הוא בתדר נמוך, לא פשוט בתדר גבוה, ואני בא ושם עליו את אותו תדר גבוה שהבאתי מהבית, ואני אקבל שוב תדרים נמוכים, וכשאני אעביר את הדרך המערכת אני אקבל את התדר הנמוך, אבל התדר הנמוך הזה הוא תדר נמוך שנבע מהאובייקט עצמו, הוא לא הגיע מהאינטראקציה שלי איתו, ואז בעצם אני יכול לעשות שטויות, כן? אני יכול לעשות שטויות, אני צריך לדעת להפריד בין משהו שנבע מתדר נמוך שהיה באובייקט המקורי עצמו, לבין תדר נמוך שנובע מהאינטראקציה שלי עם האובייקט, וכדי לפתור את זה אנחנו נביא אפקט פיזיקלי אחר, הוא נקרא אפקט דופלר, גם בקופה. אפקט דופלר יש לו הסבר פיזיקלי מסופה, יש לו נביא את גם הפשוטה. נניח שיש לי איזושהי נקודה שהיא מספור גלים, נמצא זה עובד גם בצליל, אנחנו מגיעים גם לתוך בצליל, עושה צליל, הנה, תדר אחד, והוא זז. כשהדבר הזה זז, אנחנו יכולים לראות שבכיוון השיטה שלו, הגלים בעצם מתחסים. הגלים מתחסים, זה אומר תדר יותר גבוה, ולעומת זאת, מהצד השני, הגלים מתחסים, לכן זה תדר יותר נמוך. הדוגמה הכי טובה שאנחנו מכירים על זה, זה מכוניות, כן? זו מכונית שעוברת לידינו. עוד יום. היא לא זזה. טוב, הייתה המכונית שהייתה אמורה לנסוע פה גם. משום מה זה לא... רגע, מה זה האפקט? לא, רגע, אני אשמח. שים לב את הטלפון של ה... לא, איפה המכונית נעלמה לנו? המכונית אמורה לנסוע? זה מעניין שהסאונד עובד, אבל המכון הזה לא עובד. זה ווינדוס 8. זה ווינדוס 8, זה לגמרי. אז האפקט אבל זה כמו שאנחנו מכירים, שזה בעצם שהרכב עובר אותנו, תוך כדי שאני חושב, כאילו זה המון מהאמבולנסים, אז התדר שלו בעצם משתנה, כתוצאה מהמעבר, זה אפקט דופלר. בשביל לעשות את זה, איך זה רלוונטי לנו, אבל הרעיון הוא בעצם כדי להבדיל בין שני המקרים האלה, אני אעשה את זה אפקט דופלר, שזה אומר לשים, עכשיו יש לי פה את שני המקרים אחד ליד השני, שמתי עליהם את השריג בתדר גבוה, ואני אזיז אותו. אפקט דופלר זה תודה. וכאשר העסק הזה זז, אז לשלב הבא יש להצפיל גם להוריד את הרזולוציה של זה, אבל זה כבר גבול הכנסתי של פאורפוינט, יש גבול למה שאתה לעבוד. אבל דמיינו שאין לנו את התדר הגבוה, כי המערכת לא התפתחנו אותו, אז עבור המקרה של התדר הנמוך שהוא מקורו ב-OBS, שום דבר לא ישתנה, כי זה הגיוני, כי מה כבר פה שאני מזיז משהו, אני עדיין רואה את סופו של דבר את התדר המקורי. ולעומת זאת, במקרה השני, כשיש לי איזושהי אינטראקציה, התזוזה עושה לי איזשהו אפקט דופלר, ואני יכול בעצם להפריד. וזה בעצם השילוב של שני האפקטים שמייצרים לי בעצם את הבסיס של סוג הרזולוציה הזה. אני חוזר למערכת המקורית, אני מוסיף איזשהו שריג על האובייקט ושריג נוסף על התמונה, ואני מזיז אותם תוך כדי הצילום, ואני סוכן תוך כדי, ומקבל סוג הרזולוציה. יש לי הדגמה קצרה מהאתר של זייץ. להביא את הניסויים שלי, אתם עושים את החוסר שלנו. מה נעבור?
כן? אנחנו מקרינים שריד ומזיזים אותו, ואז מסובבים אותו קצת כדי לשחרר. כל פעם שאני מזיז אותו, אני שופר ציר אחר. ועל ידי בעצם סתימה בציר הזמן וכמה הזזות, הם יצליחו לשפר את התמונה עם האווירונית. וזה מערכות שעובדות. זאת אומרת, בניגוד לכל מיני מחקרים שאנשים עושים באקדמיה ונשאר באקדמיה, זה מוצר שהם בוחרים. זה באמת עובד. אנחנו עובדים במעבדה, זה אחר. אז בסיכום של החלק הזה, בעצם החלק המדעי... לא, זה אופטי לגמרי. הם מקרינים אותי. הם מקרינים אותי. לא רוצים מגע. אז מה היה לנו עד עכשיו? הראינו את העניין שלכל מערכת אופטית יש איזושהי מגבלה על הרזולוציה שלה, והראינו את הבסיס של סופר רזולוציה של איך אפשר לשפר את זה, וההבנה הכי חשובה מבחינתי זה שבסופר רזולוציה אנחנו משלמים. איפה, חיים, תמיד איפה משלם. אי אפשר תמיד להרוויח בכל העולמות. הדוגמה שהצגנו, אתה משלם בציר הזמן כדי להרוויח בציר המרחב. וחשבתי, ורולי ווסטר תודה לי בקריטה הראשונית, של להבין איפה יש לנו משהו דומה לזה, כלים כאלה בעצם להשתמש בציר הזמן בעולם ההלכתי, וחשבנו קצת על דיני חזקות. אז מה זה חזקה? למי שלא מכיר, חזקה זה בעצם איזשהו סטטוס של דבר, זה יכול להיות גוף או חפץ או משהו, שמתבססת על עקרונות אחרים. אבל אנחנו מניחים שמשהו הוא משהו. אנחנו נציג קצת על שתי דברות. וזה לא דווקא אם זה מתאים לכל המציאות שסביבנו, זאת הנחה שקיימת לנו. מגיע המקור של המילה, מגיע בעצם הציווי של השם משה, משלח את בני ישראל למצרים, שהוא בעצם בא לקרוא ואומר לו אותך מחזיק בהם, ממש כמו שאנחנו מבינים היום, החזקה. אז דוגמה הראשונה היא בעצם חזקת חיים, מופיע לנו במשנה במסכת גיטין, שבת ישראל שנישאת לכהן, והלך בעלה למדינת הים, אוכלת בתרומה בחזקת שהוא קיים. כן? מי שהיא נשואה לכהן, ולכן מותר לה לאכול תרומות, ובעלה הלך למדינת הים, ואנחנו לא יודעים איפה הוא. אז אנחנו מרשים לה בעצם להמשיך ולאכול תרומה, למה? כי אנחנו מניחים שבן אדם הקיים. זו הנחה כאילו שנשמעת לנו די סבירה, כי אנחנו מניחים שבני אדם סביבנו חיים. זאת אומרת, רוב הזמן, כי אם אתה לא יודע סטטוס של בן אדם וראית אותו אתמול, ההנחה שלך היא שגם היום הוא חי, לא שמחר. העניין של הדבר הזה גם צריך להיות קצת גבולות. אנחנו מניחים שבן אדם חי, כל עוד לא הוכח אחרת, כן? אבל מה עם סטטוסים טיפה יותר מורכבים? אז מופיע שם בבבלי, המביא גט, ניחו זקן או חולה, נותן לו בתעסקת שהוא קיים. אנחנו יודעים שאפשר לעשות גט על ידי שליח, אבל בשביל שהגט יתפוס, אנחנו צריכים שהבעל יהיה חי. אם הוא כבר מת, אז היא אלמנה, כל הגט אין לו שום משמעות. אז אנחנו, והשאלה בגמרא שאני יודעים, זה מה קורה כשאני מגיע אלינו שליח, הוא אומר שאני יצאתי, אבל הוא היה זקן, הוא היה חולה. אז האם, הגמרא אומרת נורא פשטות, שכן, אנחנו מניחים שהוא חי. זה נורא פשוט, עכשיו. ועל זה קצת חולקים, אומר רב, לא שנו אלא זקן שלא הגיע לקבורות, בגיל 80, וחולה, שרוב חולים לחיים, הוא חולה שפעת, צילום, לא משהו רציני, אבל זקן שהגיע לקבורות וגוסס, או זקן שהגיע לקבורות ומתמונים, או גוסס, חולה מאוד צפני, שרוב גוססים למיטה לא. זאת אומרת, אומר רב, הדבר הזה יש גבול, אני לא מוכן לקבל את זה שחזקת חיים היא משהו, חזקת חיים היא משהו אינסופי, בסוף הוא לא יחיה לנפח, כן? הוא גם, אם הוא גוסס, כנראה שמשהו יקרה. ליטה באביה, מביא לנו ברייתא, שמביא גט והניחו זקן, אפילו בן 100 שנה, נותן לה בחזקת שהוא קיים. אביה מביא ברייתא שבעצם נותן לה את החיזוק לחלק הראשון, אתה אומר, מה פתאום? זקן זה זקן. גם אם הוא בן 100 שנה,
אין לנו שום בעיה עם זה, כל עוד הוא היה חי כשיצאתי, ואנחנו לא יודעים שהוא מת, אנחנו מניחים שהוא חי. ויש לזה השלכות, כן? זאת אומרת, ההשלכה הכי פשוטה, השאלה אם היא, אם היא הובילה גט והוא תפס, אז עכשיו היא גרושה והיא אסורה לכהן למשל, ולעומת זאת, אם הוא מת, אז היא אלמנה, ואז היא כן מתפרסת לכהן. יש לנו גם השלכות, זה לא רק דברים תיאורטיים לחלוטין. אם? אם? כל עוד הגט לא הגיע. לא, הוא הביא את הגט, אבל הוא אומר, אוקיי, בכל מקרה... זה מה שהוא אומר, שיש חזקת חיים. לא, אם יש חזקת חיים, אז היא גרושה, אבל אם אין חזקת חיים, אז מה יקרה? אנחנו לא יודעים מה הסטטוס שלנו, זה בדיוק הבעיה. כאילו, אנחנו נכנסים פה לסטטוס מאוד בעייתי שאנחנו לא יודעים. זה הרעיון של... זה כל הרעיון של החזקת. חזקת חיים נראה בטון שאין. עכשיו השאלה, לא, אבל או שהוא חי ושהוא מת, נכון? אז או שהיא... לא, אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים מה הסטטוס שלו, הוא כאילו מחוץ למשפחה. לא, בסדר, אבל... אם הכלב אחד תגיד. אבל לא, לא. אבל אתה אומר, היא לא גרושה, אבל... לא. גוסס זה לא דוגמה הכי טובה, כי בעבר מישהו באמת היה גוסס. נכון, נכון. בגלל זה הם חולקים על הזקן. על הגוסס הם לא מדברים. על הגוסס הם מסכימים כנראה שזה. זה לא בגלל זה אני לא יודעת, השאלה על הגוסס שזה לא דוגמה. אנחנו תכף נגיע לא, לא, לא. אנחנו יותר מדבר על הקטע של הזקן. אוקיי, אז הרמב״ם פוסק לנו העניין הזה, וכן הם מביא גט והניח הבעל חולה או שהיה זקן, נותן לה בחזקת שהוא קיים, אבל אם מניחו גוסס, רוב גוססים לביתה, ואף על פי שנתן לו, הרי זה ספק ירושין, שאין גט לאחר ביתה, זה בדיוק השאלה. הרמב״ם אומר, לחולה אנחנו... זה היה, אבל שימו לב שעל העניין של הזקן, הרמב״ם בכלל לא חילק לגבי הגיל, לגבי זה, אנחנו מניחים שהוא מוכן. כמה? כמה זמן אנחנו נמשוך את הדבר הזה? מופיע לנו בירושלמי, גם בגיטין, נתן לבר כפרה אפילו עם יחוב בן 100 שנה ועשה בדרך עוד 100 שנה, נותן לו בחזקת שהוא קיים. כן, והפני משה שמה, שבפירוש של הירושלמי, אבל שבעצם אנחנו, אין לנו גבול. אין לנו גבול בזמן הזה, אנחנו מניחים שהבן אדם הזה חי כמה זמן, כל עוד אנחנו לא יודעים אחרת. ברור שהוא לא חי. כן, עכשיו, בדיוק. זה שלח 100 שנה מוכיח שיש לו 200 שנה. לא, אבל זה לא נכון. לא, עכשיו, זה ברור, אתה חושב כאילו, אתה מסתכל על הדבר, לא רציני, לא מניחים שהוא בן איתך, אבל זה נכון, אבל מכאן הגיע לנו הרעיון של לחבר את זה בעצם לשיטות שאני עושה בסופרזולוציה, שזה להגיד, אני בעצם מוכן לוותר קצת בציר הזמן, ולהגיד, בסדר, חי, אנחנו יודעים שהוא חי, אנחנו יודעים שמתי שהוא ימות. אבל בשביל להשיג הגדרה יותר חזקה לסטטוס של האישה, שאנחנו יודעים שביהדות זה משהו מאוד חשוב לנו להבין, האישה הזאת מותרת או לא מותרת, איפה היא עומדת? אם היא עגונה בכלל, אתה שם אותה במצבים ממש קטסטרופליים, אנחנו מוכנים מאוד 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 למשוך את הציר הזמן לגבי מה זה חיים. אז זו הדוגמה הראשונה של החזקה הזאת. והחזקה השנייה היא חזקת כשרות. זה לא דומה. עכשיו אתה אמרת, ייצרתי משהו מלאכותי שוויתרתי, לא אומר אמרתי משהו. לא, גם כאן, אתה מייצר פה משהו מלאכותי, ברור שהוא לא חי. אני ויתרתי בציר הזמן. אני אומר, הבעיה, הרעיון שקשבתי זה קשור, זה להבין שלבעיה יש יותר מצד אחד. אבל מה שהגעת למעמד של האישה זה סינתטי, זה לא... כשאתה עובד בסיפור הזה, אתה מוותר על משהו ואתה מקבל משהו שהוא קיים. או אתה מקבל משהו שהוא לא קיים. לא, השאלה היא למה כיוונת. המטרה של הגט היא להסדיר את מעמדה של האישה. אבל מעמדה של שאם הבעל מת, זה גם פתוק באמת. אז אתה אומר, אתה ייצרת דבר מלאכותי. ויתרת על ציר הזמן, ייצרת דבר מלאכותי. אז לא פעילת, זה לא היה לך לא חיישית בעירוב. אתה אומר, האישה מדורשת למרות שהיא באמת לא. אני לא מגורש. באמת היא אלמנה. אנחנו מחזיקים אותה כמגורשת. אני ואתה אומר את זה כוויתור, אז אתה אומר כך, באמת, אני לא מתייחס לשאלה אם הבעל מת או לא. אני לא מתייחס לשאלה אם האישה גרושה או אלמנה. אני החלטתי שהיא גרושה, אז ייצרתי פה משהו. הוויתור מייצר, הוא לא מברר, הוא לא נכנס לרזולוציה ש... נכון, נכון. הוא לא מגיע לעומק האמת, הוא לא מוציא לנו... הפוך, הוא מתעלם מעומק. נכון.
למה? הוא פשוט בודק אותו ברזולוציה אחרת, ככה אני הבנתי מהסך. כן, אני אומר שהמימד, כאילו המימד, זה לא שהוא מלאכותי לגמרי. המימד שחוויה מימדים אחרים, אני אומר, מימד האמת, וחזקה היא כמעט תמיד, היא לא מדברת על האמת. היא בהגדרה אומרת, אני לא אכפת לי כל כך מהאמת, אני מגדיר שזה זה. ומבחינתי זה הדבר החשוב פה. וכשאתה אומר, בדוגמה שאני אומר בסוף הרזולוציה, מעניין אותי הרזולוציה המרחבית. ספציפית זה מה שמעניין אותי. אבל במקרה הזה זה לא אכפת, אני לא באמת מעניין אותי מה האמת פה. מעניין אותי לייצר את המשפחתיות, את המשפחתיות ודברים כאלה, אבל בשביל לעשות את זה, אני אוותר על דברים אחרים. לכן זה שונה מסוף הרזולוציה, זה מה שהצגתי. בסוף הרזולוציה אתה אומר, אני מצמצמת, אני אוותר על הזמן. כדי להגיע לזה. להגיע תוצאה אמיתית. כדבר עצמו. לא, זה אמיתי. זה תהליך לדבר שבוע הבא לגבי האם זה האמת או לא. בסדר, כשהצגת את זה כאילו זה כן האמת. נכון. וכל מה שאני מבינה המטרה שלך, אתה מוותר על האמת כדי לאפשר חיים תקינים, כדי להתיר אנשים להגיע לצעם, כדי... כן. אתה אומר, אני מוותר על האמת, אני לא משהו... אבל היום זה... אבל גם את מה אתה מוותר על האמת? אתה מוותר על תחיל הזמן, אם משהו כן משתנה. נכון, זה האמת. מה שמשהו לא משתנה, באמת שכן משתנה. מה שמשתנה באמת, זה יעשה לנו פה, יכול לעשות הרבה בעיות. וההנחה שלך הוא שמשהו לא משתנה או שהוא משתנה מספיק לאט יכולה להביא אותך לפרשנות שגויה, כמו שכאן, אנחנו לא יודעים באמת האם היא ככה או ככה, אבל אני מחליט שזה המצב. זה ככה, משפרים בציר מסוים ועושים בציר אחר. אצלך משפרים בציר של תקינות המשפחה ועושים בציר של התקינות האמיתית. זה כן מתאים, זה אותו דבר, רק מציר אחר. אתה לא פה, תקינות משפחה אתה יוצא. נכון, אתה לא, אבל האמת לא מעניין שפור. ודאי ששיפרתי, שיפרתי. זה האובייקט עצמו, זה משהו אחר. אם הדגימה הביולוגית, אנחנו מוותרים על ציר הזמן, אם הדגימה משתנה תוך כדי הדגימה, אנחנו מאבדים את הדגימה המקורית, אני סתם איזשהו משהו מידע. המאה שנה ועוד מאה שנה, אתה מכיר לך לחדר נמוך מדי. אם אני מבינה נכון, בסופר הזה מציע, אתה אומר, אני רוצה להגיע לתמונה אמיתית של המשהו, בסדר? בציר מסוים. בציר המרחבים. השאלה אם החזקה מעיקר, אני אומרת רק במקרה שיש לנו אינטרס כמו להכשיר את המקרה של האישה. הרי יש עוד מקרים שחזקה זה מעיקר, שאומרים... לא, אני אומר, אומרים את זה גם בלי אינטרס כלשהו אולי, כדי לברר את האמת כשלעצמו. לא, זה אף פעם לא, החזקה היא אף פעם לא בירור האמת. תמיד איזשהו מעמד הלכתי חוץ, עומד מבחוץ. הערכה כלשהו. כן. בחירות, לא, אבל גם בלי אינטרס אבל חיצוני ש... אבל אם אין לך אינטרס חיצוני, מה ה... חייבים לחיות איכשהו באיזושהי צורה קרובה לאמת, אז אנחנו מעריכים אותה. לא, אבל זה תמיד, בכל הפקרים שחזקת חיים מופיעה, היא תמיד מופיעה בשביל להרוויח משהו אחר. אפילו דברים נורא פשוטים. יש לסוער לכהן, בעל יוצא מדינת הים, אם אתה לא מניח חזקת חיים, אתה כבר יום למחרת, תגיד, אז אסור לא לאכול, אני לא יודע מה הסטטוס שלו, אולי הוא מת. בדברים הרבה יותר פשוטים מאשר מה שהצגנו עכשיו. תמיד אבל חייב לעשות את זה בשביל להרוויח משהו אחר. לא, לא תמיד. זה מה שיש לך. מה? הרב אוטרמן לא הייתי להם להשתלות לדברים. כי לדעתו, חזקת חיים של המשקל, ברגע שאתה, כאילו, היא עדיין קיימת. כי הוא מתייחס רק של המשטרה. כאילו, השאלה הייתה על הבן אדם. הוא מוכן עם נקודה, ואז... זה שהבן אדם מולנו. אפשר לדבר עליו. אני רואה את התמונה במיקרוסקופ, אני רואה את התמונה באיזה משהו שהוא דמוי מיקרוסקופ אבל נושא אותו דברים אחרים, או שאני רואה את התמונה שמשדרים לי אותה פה. אז מטרת התמונה היא אף פעם לא התמונה. לא, תמיד כדי ללמוד משהו. התמונה היא מסמל, התמונה היא כלי. התמונה היא לא הדבר. כלי. היא כלי, כי אני רוצה ללמוד עליו משהו, על מה שאני רואה.
בסדר, אבל מה שאני רואה, הוא אף פעם לא הדבר, הוא תמיד מצביע על משהו. זה לא משנה, זה שוב, אתה נכנס... לא, אני מנסה להבין... אתה ממריא לאיזשהו... אני לא מנסה להבין, אני מנסה לדבר עם עירית על מה שהיא... אני רוצה להבין מה עירית רוצה. מה זה משנה? אני רוצה להבין את מה שהיא עירית רוצה. היא אמרה דבר מאוד ברור. לא. אבל לא בתמונה. לא, זה לא ברור, בגלל שברגע שאת כבר לא מסתכלת על הגוף, זה לא נורץ בכלל. ברגע שאת לא מסתכלת על הגוף, וכבר דיברנו על זה בהקשרים אחרים, יש את לדעת מה קורה בגוף, ויש להגיד, הנה, אז יש דרך להגיע אל מה שקורה בגוף. יש לי אמצעים לעשות את זה. אז אם הייתי מספר לך, ואני בחיים לא הייתי צריכה להסתכל, אבל הייתי מספר לך, ואמר לי אליהו בדיוק מה קורה בכל תא ותא. לא היית צריך, לא היית צריכה תמונה, נכון? כן, אבל זה לא... יותר כסף. זאת אומרת, מישהו שיחד אותך שאם תפסוק דבר מסוים תקבל המון כסף. אז האינטרס שלך הוא לקבל הרבה כסף. זה מה שאתה עושה. אז אתה משתמש, אתה מוותר על ציר הזמן כדי להרוויח הרבה כסף. אז בעיניך זה דומה לסיפור של הסופר רזולוציה. כבר השאלה, אם הרווחת הרבה כסף, היא אצלנו משהו חשוב. בעיניך זה הכי חשוב. כרגע זה ממש הכי חשוב להשיג הרבה כסף. מישהו נותן לך שוחד. והשוחד הוא, אם אתה תקבל החלטה כך, אתה משתמש בחזקה כדי להגיע לפסק שהבטיחו לך הרבה כסף. לא, זה עיוות מוחלט. מה? זה עיוות מוחלט. לא, אבל זה בדיוק אותו דבר. זה לא התחיל. למה? זה רק שינוי הרזולוציה. מה? זה רק שינוי של הרזולוציה. כאילו, בכל מקרה אתה תגיע בסוף לאיזושהי חזקה. למה שאני מבין את הסף? לא, לא. בכל מקרה אתה צריך להעריע? אני חושב שהדוגמה שלך היא לא. הרעיון של... הבעיה שלי כמה ממדים, מושך קצת אחד כדי להרוויח את השני, כן, אם במקרה שלך הכסף הוא החשוב, אז אתה יכול להשתמש בכלי מסוים כדי... אבל אתה מבין שהשוחד יצרתי אותו. זה לא דבר שהתבקש מאיזשהו דבר שנתון בתוך העניין. משחדים אותי כדי שאגיד דבר מסוים. אני צריך למצוא לו הצדקה. אז ההצדקה שאני אומר, כן, יש חזקה. זה תהליך הפוך, והוא לא דומה כי הוא הפוך ממש. אתה אומר, אני סימנתי לי מטרה, יריתי מה ככה אני אומר. אני רוצה להגיע למטרה מסוימת, ואז אני מוצא להצדקות. אני מקווה שזה לא מה שעושים בסופר רזולוציה. כן, זה באמת נשמע הפוך. מה? לא, אני מסכימה, מה שעושים, מחפשים לשפר משהו מסוים. בדיוק מה שעושים. כן, אבל לא שאתה מחליט בראש מה המשהו המסוים הזה. אתה חושב בראש, לא יכול להיות בראש מה המשהו המסוים הזה. אבל אתה לא מחליט בראש מה יש. אני לא יודע אם עכשיו נסתכל אחרת על ההלכה או נסתכל אחרת על מה אתה עושה בסופר רזולוציה. אתה מחליט מראש מה לחפש. הדוגמאות... אה, הדוגמאות פשרות.
רגע, אתה יכול לנסות עכשיו להשתמש במושגים האלה כדי להגיד במונחים אחרי שעשית את הגמרא ויש לך גם סוגיות ולהגיד עכשיו, בהקבלה לזה מה שאני עושה במעבדה הוא כי ואז אולי זה... יש... היה פה הדס אמרה משהו קצת לא יפה אבל יש ככל מחקר הוא תמיד מוכוון, כן? אתה יודע לאן אתה מכוון אבל... No judge, no judge אה, זה דומה, אז בסדר כל מחקר הוא מוכוון. אנשים שעובדים מתחת הציפייה של פילוסופים שמדע יהיה משהו שהוא טהור ושאני לא יודע מה זה. כן, אבל אפשר לדלג על הסופרזור, אפשר להגיד מה זה אמור לתת. וזה הראייה של הפוסקים שאומרים טוב, אז ממילא, אז אני יכול לזרוק הכל. לא, והפוך, אם משהו לא הולך על פי התיאוריה, זה בדרך כלל אומרים לך שאתה טועה. זה כמובן שהיה עם כל האיינשטיין, זה לא מתאים לתיאוריה. שכמה, וואזי מדענית, כן, לא אוהבים. כן. טוב, בואו ננסה לעשות עוד דוגמא, היא פשוט דוגמא יותר פיקנטית, אני מחבר לה יותר, נלך ישר לשולחן האור, כי הגמרא טיפה מורכבת יותר. האישה שהיה בעלה במדינת הים, בשעה שנותנת בי"ב חודש, וידע אחרי י"ב חודש, הוולד ממזר, שאין הוולד שוהה בימי אמו יותר מי"ב חודש. נעשה את ההפוך, זאת אומרת שאם הוא חזר קצת לפני 12 חודשים, אז מניחים שהילד הוא שלו. אגב, זה החוק הזיתי גם כדי להגיע בעיני. אנחנו מניחים... בדיוק, בדיוק בכלל, את מבינה בדיוק את הבעיה. אז בעצם... לא, אני לא מבין מה הבעיה פה. לא, לא, אני אמתח את זה טיפה עוד יותר. רגע, רגע, כן, אבל לא תפתור, כן. כן, אז אני מבין שהסיטואציה עוררה את העניין שרציתי שהיא תעשה, כן, אנחנו רואים את הסיטואציה, מי שהתחתנה, יום למחרת בעלה טס, הוא חוזר אחרי 11 חודשים וחצי, אשתו בדיוק בחדר לידה, ואומרים לו מזל טוב, כן, זה יש שלך. אז בסדר, זה הסתברות היא מאוד נמוכה, אבל זה לא אומר שזה יכול להיות. מה זה קשור לחזקה? יש לך מקרה אחד כזה בעולם? אולי כן. אבל בדיוק גם כך. ביולוגית אני... במצבים כאלה הפוסקים יימנעו מאוד לקרוא את המאמרים של חקר ש... ברגע שפרצים רק שלא ייתכן, כבר יתגלו במקרים שזה קרה. כן, אוקיי. מה המקור של זה? כאילו, מה המשפחה שנכנסת? זה נכנסת לספקת כשרות מהרמב״ם? נדבר בכלל על קידוש החודש, אבל הרעיון שלו בסוף הוא שכל ישראל בחזקת כשרות עד שהיא נעשה שזה פסול. זאת ההנחה שלנו שהאישה הזאת לא עשתה דברים אסורים שבעלה לא היה. מה זה קשור של זה? לא, הרעיון פשוט להביא את הרעיון של חזקת כשרות, מאיפה מוביל השם. למה אנחנו בעצם אומרים שהילד הוא של האבא? כי אנחנו מניחים שהאישה במהלך השלושה חודשים ההגיוניים שבהם כנראה נוצר הוולד, היא לא עשתה דברים אסורים. אנחנו מניחים שהאישה היא כשרה. אנחנו מניחים שיש לנו הנחה בסיסית שכל ישראל הם כשרים עד שלא הוכח אחרת. ולכן כשמדברים על הסיפור הזה של האישה, אז מניחים שמדובר במישהי נורמטיבית, כן? לא מישהי שאנחנו יודעים שהיא מסתובבת ומפוקפקים, שאולי עשתה דברים שאסור, ההנחה יש לנו שזו אישה נורמלית, שפתאום ההיריון נהיה 12 חודש, כן? כזה אולי על התינוק, לא יודע, כן, שהתינוק השתהל, נכון. אבל לא, ההנחה שלנו על האישה היא שהאישה לא עשתה דברים אסורים. לא, ההנחה של התינוק, שהוא מילי קשר, לא... שהאישה כאילו שרק... אין לו מה שהיה קודם. עכשיו הדבר הזה גם נמתח לצד השני, כן, בעברות של הרמה על אבן העזר, האישה שנתעברה מבעלה בסוף סיוון, בוא נעשה חודשים, והיא ילדה בתחילת כסלו, אף על פי שאין ביניהם רק 5 חודשים, אנחנו לא חושבים שהיא הייתה מעוברת קודם, אלא שבגלל החודשים, זה החודשים של הקיץ חם, אז התינוק התבשל יותר מהר, ויצא לנו תינוק, ובעצם בין 7 חודשים, למרות שזה רק 5 חודשים. לא, אבל זה 7 חודשים... לא, אבל הוא אמר סוף סיוון מתחילת כסלו זה 5 חודשים. חמישה וקצת. כן, אבל זה 7 חודשים שונים. שנה מעוברת. ואפילו בתשרי, כן, שהוא היה בן 5 חודשים. לא בישראל, שנה חודשים, שבה הבעלת בולד, לא חיישים שהייתה מעוברת, שהוא יכול להיות שהוא בחר, אבל הוא לא הצליח להחזיק כי הוא לא היה קיים, כן? זאת אומרת, גם כאן אנחנו פתאום, כן, מישהי, שוב, מישהי התחתנה ונולד ילד אחרי 6 חודשים, ואנחנו אומרים, לא, בסדר, זה התינוק שלה, והכל בסדר. גם כאן זה מגיע מהחזקה פשוט שאנחנו מניחים שהיא לא עשתה משהו לפני החתונה. יש לך תפיסה גם יותר מעבר שהחודשים העבריים משפיעים על הכתר. כן, זה אני אפילו לא מכניס. יש הרבה פעמים. וגם כאן איפה זה יבוא לידי ביטוי, למשל בעניין של ניבום, מי שמת והניח אשתו מעוברת,
אז אם היא הפילה אחרי מותו, אז היא צריכה איבום, כן? אבל אם היא ילדה ויצאה ולד חי, אז היא תורם איבום. אז השאלה היא, עד כמה אנחנו מניחים שהוולד הוא שלו, כן? זאת אומרת, שוב, ראינו שיש לנו טווח זמן הרבה יותר גדול ממה שאנחנו מכירים היום, משישה חודשים וקצת עד 12 חודש, שבכל התחום הזה אנחנו בעצם מגדירים שהילד הוא של האבא, למרות ש... נגיד, סטטיסטית זה מאוד מאוד לא סביר, בגלל שיש לנו חזקת כשרות שאנחנו מגדירים בעצם שהילד הוא של האבא. וגם כאן כשאני ראיתי את זה, זה להראה, שוב, לוותר קצת בציר הזמן, הוא מאוד מאוד למתוח את ההגדרה של מה אנחנו מגדירים כהיריון סביר, בשביל להרוויח במקרה הזה סטטוס הלכתי של הילד, או העניין של השלום בית, שאנחנו רואים את זה שהבעל חושב באשתו. וגם כאן, זה לא העניין של ברור האמת, האמת פה בכלל לא נכנסת כפקטור, אנחנו לא באמת שואלים מה האישה עשתה, מי, לא, לא, זה לא נכנס פה יותר מדי. הרבה קצת מרחיב שם, האם היא מישהי שבאמת מסתובבת בגלל תפוק פקים, או זנתה יותר מדי מופיע, או כל מיני דברים כאלה, אז אנחנו לא נזרום, לא נלך על זה. אבל הרעיון פה שבעצם שאני אוותר בציר האמת, בציר הזמן, כדי להרוויח סטטוס יותר חזק של הילד. אז ככה, לסוג של סיכום של הדבר הזה, זה בעצם הסכם... החזקה כמו הולכת הפוך, אישה שהיא בחזקת אשת איש, אתה מדיבר את הבעלה של טנקייט, הוא לא נטנקייט, הוא פשוט הלך. אני ממש מקווה שהוא מת כדי להסתיר את בעלה של האישה. לא, היא תהיה אסורה, היא תהיה עגונה, גם 300 שנה, ונגיד שבעלה חי עדיין. אז החרב פיפי עוד. זה נראה שהחזקה היא משהו בפני עצמו, ולא דבר שבא להשיג, זה יכול להשיג שני הפכים. אותה חזקה בדיוק שדיברת עליה, יכולה להשיג שני הפכים. היא יכולה להשיג דבר שאני מעוניין פה, או להשיג דבר שאני לא מעוניין. לא יצא לי את החזקה כפתרון אולטימטיבי, יצא לי אותה ככלי שיכול לעזור לי לשכנע, מציע שהתכלי הזה גם יכול לקלקל. או שיכול לקלקל, זה אותו דבר בדיוק. זה לא מטרה לעשות, לא עוסקים בשביל האנשים הרשעים או הצעים. איזה קשה. אז אנשי עזר, אתה נעלם הרבה. לא, אמרת שאשתו, היא חיים... לא, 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 אני רוצה להתאים אותה. היא אגונה, אי אפשר להתאים אותה, כי יש חזקת חיים. גם כאן, גם אם הוא הולך ל-100 שנה, אנחנו לא נתאים. נכון, גם 200 שנה, כן. זה עובד הפוך גם. אז אתה אומר, אבל זה כבר לא אכפת, כי אחרי 200 שנה היא לא צריכה להתחיל. אני לא צריכה לדאוג. שיהיו חיות יותר, זה בעיה. לא יודעת איך תורים לשמור עליו. אז זה בעצם הסיכום של העניין. אני כאילו ניסיתי למצוא איזשהו כלי שבעצם... זה ממש החזיר אותי לשיחת סיכום של הרב שבתאי בסוף הזה, איך הוא רואה פריצוצות. אז הרעיון היה שיש לי פה כלי מדעי, ולנסות לחפש לו איזושהי הקבלה בעולם ההלכתי. להגיד שהיא מושלמת? לא. אבל זה כיוון שהלכתי אליו. וזהו, זה היה... תודה רבה. שאלות? אף אחד לא רוצה לקרוא תיגר, משהו. קראתי כבר תיגר.